so. All mayor? All of you stay leave it. I'm gonna vote. לכן צריכים להיזהר, קוף כגימן בטור השמאלי, דיבור המתחיל לכן. לכן צריכים להיזהר, כשמקדשים בשבת על היין, אם רוצה לשתות מים או שאר משקים אחר הקידוש, קודם ברכת המציל, צריך שיהיו המים לפניו, או שיכוון עליהם, ואז אין צריך לברך על המים או שאר המשקים. אז זה הלכה שדיברנו עליו, שאדם שרוצה לשתות משקים אחרי הקידוש, אז צריך שיכוון, בזמן שהוא עובר לפורף לגפן, אני מכוון לשתות כל מיני משקים. או שהמשקים הם מונחים לפניו, אם זה מונח לפניו, אז מן הסתם. כשאתה מברך בורא פרי הגפן, אז זה פותר את כל המשקים. היין הוא חשוב. כשאתה מברך בורא פרי הגפן, אתה לא צריך לברך אחר כך על הקולה. זהו, זה נסתם. גם, עכשיו זה ההלכה שדיברנו עליה ולא סיימנו אותה. גם נכון לי זה להזהיר זה השותה מים בין קידוש לברכת המוציא, שלא ישתה רביעית. כדי שלא יתחייב בברכה האחרונה וייכנס במבוכה של המחלוקת. יש אומרים שצריך לברך בברכה האחרונה, ואין ברכת המזון פותרת המים ששתה קודם ומוציא. ויש אומרים שאין צריך לברך, אבל כן טוב להיזהר שלא ישתה רביעית. זו ההלכה שדיברנו עליה, שאדם צריך להיזהר לא לשתות רביעית מים בין הקידוש לסעודה, או סתם סעודה רגילה, סתם ארוחה רגילה. אדם צמא רוצה לשבת לפני כן, לפני שהוא נוטל ידיים, רוצה לשתות ככה ולא לגמור. אז אם אתה תשתה רביעית, אתה נכנס לספק. לברך בורא נפשות או לברך בורא נפשות. לכן הכי טוב, שישתה טיפה. לא ישתה הרבה. כמה זה לשתות טיפה? פחות מרביעית. גם זה יש מחלוקות. יש, יש מחלוקות בין מלון עוגמם לרבית. יש, מרן בשולחן ערוך מביא, כשצריך לברך ברכה האחרונה על משקים, וכמה צריך לברך ברכה האחרונה על משקים? ברביעית או בכזית? זאת אומרת, כשאתה תשתה 27 מיליליטר, 27 גרם מים, זה כזית. אם זה בנפח זה 18 גרם. אבל זה... לא בדקתי בנפח, אני לא יודע כמה זה. זה בערך שליש. מרן הביא מחלוקת. זה תוספות במסכת סוכה, שהתוספות מסתפקים. אז לחונגה אנחנו אומרים לברך על הגפן, על פרי הגפן, ולברך נפשות, זה אתה לא תברך. אלא אם כן אתה תשתה את השיעור הגדול. שזה הרביעית. אבל אם אתה שותה בין רביעית לכזית, בין כזית לרביעית, אז אתה נכנס בספק. אם צריך לברך ברכה האחרונה או לא צריך לברך ברכה האחרונה. לכן, אדם שרוצה לשבת לשתות לפני הסעודה, למה אתה שותה לפני הסעודה? כדי שלא יהיה לך ספק בתוך הסעודה אם לברך על המים או לא לברך. אם אתה שותה יותר מכזית, פחות מרביעית, גם כן יש לך ספק. גם הכנסת את עצמך לספק. אז מה, לשתות טיפה, כן. לא צריך לשתות מה זה, דקה עד הכנסת. אבל אתה רוצה לשתות. זה ספק אחר שאתה פותר בזה, כי אם אתה... צריך לברך על מים בתוך הסעודה שהקונה מגורו, או לא צריך? לא. למה לא? זה עושה קידוש. זה כאילו עושה קידוש, וסתם הרבה מגילה ביום הרגיל. שם קידוש. אתה רואה שהקונה מגורו בתוך הסעודה? נכון, ככה עושים, לא מברכים. אבל אם תקדקי... זה גם בורך על המחייה, מזונות. צריך לברך. כן, בוודאי. אבל מרן אומר, וזה קדקים נזהרים שלפני הסעודה, אז הוא שותה טיפה מהמשקה, וברך שהקודם מדורו לפני שהוא נוטל ידיים, ואז אתה פותר את כל המשקים שבתוך הסעודה. אפילו שהוא לא צמא. רואה שאנחנו נוהגים לשים את השתייה. סוכריה או משהו סוכר. אפילו שהוא לא צמא. זה בשבת. זה בשבת. אז ביום חול, אם אדם רוצה, אדם שלא זה,
ההלכה היא שלא מברכים. על מים בתוך הסעודה לא מברכים. זה הרג מצד סבל, אבל. סבל ובחסה, כן, כן. מצד ספק, אז אבן ישחי כותב, היא הרהר את הברכה בליבו. בן אדם שלא שתה מים לפני הסעודה, ובא לו עכשיו משקים בתוך הסעודה, עכשיו לברך עליהם או לא לברך עליהם? אין לו גפן, אין לו יין. יערר, בואו ככה, בואו שעכשיו, בואו חדש, שם יקרה נכון, שלקון יבילו. ואדם לא צמא. מה אתה שוב להרהר? אני אדבר על להרהר. לא, לא, אדם לא צמא, והוא יכול לברך על מים בפני הסעודה? לא, דיברנו על זה בשום עכשיו. זה גורם לברכה של הסעודה. זה לא צמא, זה לא טעים לו. אז אתה לא חמיץ. וחמיץ. אתה לא חמיץ, כן. מיץ אין בעיה. אפילו שלא צמא את המים. מיץ אפיים. מיץ אפיים. יצירים. ומי הוא? אם טעה ושתה רביעית, יברך ברכה האחרונה על המים קודם האמוצים. יען, לאף אגב יש חוקים. מכל מקום סברה זו העיקר. מפני דקח היא הסכמת רבנו הגדול האריז"ל, אשר צפה ברוח הקודש במצח רבנו מערכות, רבי חיים ויטל. ופעם אחת ששתה רביעית מים קודם המזון, ולברך ברכה האחרונה, והוכיחה על זאת. וכנזכר בשם טעמי המצוות, ושתיים כמיועד שם. ואף אגב, דעיובדא דרבנו מערכון שובה בשם טעמי המצוות, אפשר להיות שבחול לבה, זה היה בחול. במקום נראה, דהו הדין בסעודת שבת. הדין בקידוש שנה מדינה אחי. לדעת רבנו הגדול האריז"ל. וכאשר הוכחתי ברבי הגדול בסביבה הקודם קרציאל, ושמחה שמחיה. עיין נערד ברכי יוסף זמן תקופה עם ד'. טוב. אדם ששתה רביעית מים לפני הברכת, לפני המוציא. יצטרך לברך, על המים האלה מורה נפשות רבות, או שהוא לא יצטרך לברך מורה נפשות. אם הוא יברך בעיניים. אם הוא יברך ברכה האחרונה, תהיה לו בעיה בתוך הסעודה. מה בתוך הסעודה? מה יעשה? בין מי למי? לא, אבל אחרי כן, אם הוא יברך פה, הוא יברך פשוט בתוך הסעודה, לא. ברכה אחרונה. הוא יוצא לחופש. לפני שהיא תוריד ידיים. אני דרך כלל לפני נטילת ידיים. אה, לפני נטילת ידיים? הוא עכשיו יברך שהכל, אבל שאתה יותר מרביעית. זאת אומרת, שאתה רביעית, נגיד. יברך ברכה אחרונה על המים או לא? או שיתו לשאר ידיים. טוב, אתה אוהב מים. קרים. אדם צמא ביום ככה, ביום חם, לפני שהוא נוטל ידיים, הוא בא לבית. אם הייתי לוקח עבודה, לפני שהוא נוטל ידיים, הוא שותה ככה, רוקן כוס לבטן, ועכשיו הוא רוצה לנטול ידיים. צריך לברך מורה נפשות על כוס מים או לא? ביום רגיל, האדם ששתה רביעית מים, צריך לברך מורה נפשות רבות, זהו, סיימת לשתות? לברך מורה נפשות. ממשיך בארוחה אבל לשתות. לפני המוציא. עכשיו לפני המוציא. אחר המוציא אתה ממשיך לשתות מים. נכון, אתה ממשיך לשתות מים, אבל עכשיו התחייבת. זה ספק. השאלה אם ברכת המזון פותרת רק את הדברים של מי המוציא להם מן הארץ ואילך, או ברכת המזון פותרת גם מה שהיה לפני, לפני ברכת המוציא. זה הספק. להלכה, אדם ששתה מים ושתה רביעית מים לפני המוציא, לפני נטילת ידיים, לא מברך מורה נפשות רבות. הפוך מהרבה נשמע. להלכה, ככה לאט מראה לרב עובדיה. לא לברך מורה נפשות. אבל ישחי, הוא פסק פה כדעת האריז"ל. הוא דעתו, שבמקום שהאריז"ל גילה דעתו, אז לא אומרים ספק ברכות להקל, לא אומרים סבל נגד האריז"ל. זה לא גילה דעתו ברוח הקודש, ואין פוסקים עליכם ברוח הקודש. מה? זה לא נחשב שהאריז"ל גילה דעתו ברוח הקודש. כי הוא ראה במצוות המערכו, כאילו. קבלה כמו. הוא רואה רק על מצוות שמרחו שהוא עשה ככה. לא, אבל זה סברת האריז"ל. סברת האריז"ל זאת אומרת שיש מקום על פי הסוד לברך. זה הרי הוויכוח הגדול בין הפשטנים לבין המקובלים. האם אומרים סבל נגד האריז"ל או לא? הפשטנים אומרים, למה לא להגיד סבל נגד האריז"ל? כי מה? כי האריז"ל עלה ברוח הקודש? מה, הדברים נאמר לו בשמיים? לא בשמיים. זה הסברה של הרב עובדיה. לכן לדעת הרב עובדיה, אז אומרים ספק ברכות להקל, אפילו נגיד האריז"ל. ומה מורנו פוסק בזה? הרב מורנו שולחן ערוך. הוא לא כתב, מה הדין אם הוא שתה מים? לא.
וכל פעם החברים מדברים, לברך או לא לברך, זה נדון בחברים. אבל בכל אופן, ככה לאט לאט. אם אריזה הייתה סיכו שאלה, אז אולי גם מרן הייתה סיכו. אמרתי, לא כתב. מרן הרב השנה כבר מכירה. לא, אני אומר שאתה חרוך. שתיים של המעלה. אה? שתיים של המעלה. אני, יש לי שאלה, 15 שנה יש לי את הבראש. שאלת, אולי נעבר. שאלת את רז מזמונת הרב בחיים לא, הרב שלו. מה? אני לא יודע אם נפתור אותה. מה הבעיה, היית... מהיום הראשון שהכרת אותי היית אומר לי. עכשיו 15 שנה את בראש. לא, הוא דעת, עכשיו הוא יכול לשאול. אולי 10 שנים. בכל אופן, דעת ונשמע לי כאן, שאדם שברך ברכה, אדם ששתה מים לפני הסעודה, אז צריך לברך בברכת חשבות. כך אדם טוב. ולא אומרים סביב מרחוק להקל, נגד האריזה. לגבי ליל הסדר, אז מביאים את הכרפס. בקרפס אנחנו אוכלים, לפני נטילת ידיים, לפני המוציא. וצריך להיזהר לאכול את הקרפס פחות מכזית. כי אם תאכל כזית, אז אתה נכנס לספק. לברך על זה ברור נפשות, או לא לברך ברור נפשות. לא לברך ברור נפשות. מה תעשה? אז תקנה משקל. תזרק פחות, אז זה תקרפס קטן. בתוך הסעודה אין מה לאכול, אבל גם קילו. אבל לפני הסעודה לא אוכלים כזית. למה? כי אתה נכנס לספק. האם לברך מורה נפשות? לא. או לא לברך מורה נפשות? סבל, מה? וזה נשחי, פה אצלנו. הוא, כן. הוא ובן נשחי, בעמוד קוף מם חד, קרח. קרח, הסנטר, אתה זוכר אותו. ואף אגב שאמרנו שצריך לקח כרפס פחות מכזית כדי שלא יתחייב ברכה האחרונה, הנה אם שגם לאכל כזית, צריך לברך אחריו בורא נפשות רבות. כאן הוא כותב שצריך לברך. כן, גם פה. כן, בסדר. ועוד יוסף חמי, הלכות. זה ספר שהבן ישחמי כתב אחרי הבן ישחמי הלכות. בן ישחק הלכות זה הדרשות שהוא היה דורש, ההלכה שהוא היה דורש. יש הלכות שהוא לא נכנסו פה בספר, בן ישחק. אז הוא עשה ספר בפני עצמו. הוציא את זה בן ישחק, עוד יוסף חל. זה יצא אחרי הפטירה שלו. אבל זה הלכות שהוא כתב, בכתב ידו. והוא כתב, שלמרות שהוא כתב פה בפרשת צו, שאם הוא אכל כזית, כרפס, צריך לברך, הוא אומר להלכה שלא צריך לברך. חוזר בו. והבן שלו, חכם יעקב, הוא העיד שהוא ראה את הספר בן ישחי שהיה לאבא שלו. הבן ישחי היה לו ספר בן ישחי אחרי שיצא מהדפוס. הוא עבר על זה הגעה. כשהוא הגיע לפרשת צו, אז הוא עשה הגעה איפה שהוא כתב שאם הוא אכל כזית צריך לברך, אז הוא הוסיף לא. אם אכל כזית, לא צריך לברך. אז לדעתו, אדם שאכל כזית כרפס, לא צריך לברך מורה נפשות רבות. כי ברכת המזון תפתור. אז למה לגבי מים, הוא פוסק שאם הוא הרים ושתה בבית מים, הוא צריך לברך. מה ההבדל? מים זה מתקל מים? מה? נהיה בקרפס, אתה אוכל קצת, אתה אוכל מעט. הוא עדיין מחזור. לא, יש הבדל, בטח שיש הבדל. מים זה לא גידולי קרקע. בקרפס גידולי קרקע. מה זה משנה? שייך לקמח, חיטה, חיטה עם מרקע. תגיד, תראו את זה יותר טוב. מים זה במן. תגיד, כן. כרפס זה כף, מים זה נם, כרפס זה גוש, מים זה נוזלי. אנחנו לא לומדים פה עכשיו... לא, אבל אני יודע שהוא חזר, אולי... כימיה, אז מה זה קשור?
מה? הקרפר, אולי זה לפני שהוא חזר. הנה, הוא הביא משכב של שלוף שיער. זאת אומרת, גם זה... ומה אם הוא לא חזר? אה, הוא בדעות שהוא גם מאוד... מה אם הוא נשאר אותו דבר? מה אם גם שיש לו תשובה ברב פעלים? אה, עדיין. שבמה אם הוא פוסק שצריך לברך? אדם ש... דווקא בקרפס הייתי נותק כן לברך, למה לא... יש הרבה זמן עד לסעודה. לא, מה שהוא אמר, שלא יתקל. אם הוא יברך ברכה אחרונה, מה יעשה עם אמרו? הוא הולך עוד פעם, מה הבעיה? אמרו, מה יעשה עם אמרו? נכון, מכל דבר, גם מוציא אמרו. נכון, מה יעשה? איך יפתור את אמרו? אם הוא מוציא. לא, לא בקלות. אז למה הוא מכוון לפתור את אמרו? ברור. למה הוא מכוון? כן. הוא מכוון. למה יכוון? אם זה מילה נאכל עם לחם, למה צריך לבחן את אמרו? לא לחם, מה לחם? מה לחם? מה לחם? מה צה? מה לחם? לא אוכלים את זה לחם. לחם, מצה זה לחם. מצה זה לחם. מצה זה לחם. לחם עוני, עוני. התשובה נמצאת אולי בברכה, ולא במוצר. צריך לאכול את זה לבד. אולי התשובה... אולי התשובה נמצאת בברכה עצמה ולא במוצר. מה? התשובה לזה, לשאלה ששאלת, נמצאת בברכה עצמה. ברכת המזון, מדברת על המזון. כל מה שחלול, בהגדרה המזון, שזה אומר חיטה, שעורה, אוכל, כל המזון, ברכת המזון פותרת. חוץ ממה אני אומר לך? לא כלול בתור מזון. מה אני אומר לך? זה לא משהו מזון, זה משקה. זה משקה. כשאתה שותה מים בתוך הסעודה, לפני ברכת המזון אתה מברך ברכת לפשות? לפני הסעודה? לא, בתוך הסעודה. בתוך הסעודה. שאני לא צריך לברך. לא צריך לברך. לא צריך לברך. ברכת המזון פותרת? במקום גם המוציא פותר. אין לך לבשתי, מה? רגע. גם המוציא פותר. המוציא כן, הלאה. ברכת המזון תפתור? כן. בגדול, כן. כן, כי אין לך לבשתי. זה לא מזון. מה, אם פטפל על הסעודה? אני שואל אותם שם. תן לי בן מה. רגע, קצת, מה זה? זה לא מזון. אוקיי. איפה? כי כל מה שבא בתוך הסעודה, הוא כל מה שבא לגרור את אהבת האכילה, כל מה שהוא עוזר לגרור את האכילה זה כנראה. אני לא צריך לברך, לא ברכה ראשונה ולא ברכה אחרונה. אם כן, ברכת המזון שבסוף הסעודה, היא תפתור לי גם את מה שאכלתי לפני הסעודה. אז למה לגבי מים בן ישחי פוסק שצריך לברך, וברכת המזון לא תפתור את הבורא נפשות שלפני המוציא? ובמרור, בקרפס, אחת כזית קרפס, אז אני אשאל אותם שלא יהיו הכי כמובן נפשות. אז אני שאלתי את הרב ודכה עליהו את השאלה הזאת. אבל במה דבר כשאתה רבוי, כשאתה רבי צמא, לא כשאתה כל... מה? באחרונה הוא מדבר, לא לשונה. מה אתה מדבר? כן, נו, זה משנה. אדם ששתה ברגעית כבר... אכלת כזית, לא מעט. כזית. כמים זה מלוא לוגמר. מה זה משנה? שתה רביעית, שיעור של ברכה אחרונה. ופה הוא אכל שיעור של ברכה אחרונה. אבל הוא כבר התחייב. נו, ופה הוא נשאר פוסק שיברך, פה הוא פוסק שלא יברך. למה, מה אני מדבר בזה? נגיד לך מה הרב יכול להיות. במים אתה שתה אותה נהנה כי אתה קרפס, אתה שותה, אתה יכול משלם מצווה, אתה לא כל כך הקבלות. אז גם אתה מברך ברכה ראשונה. אה? אז אל תברך גם ברכה ראשונה, ברכה ראשונה, אדמה גם אל תברך. למה? אתה לא נהנה, אל תברך. אה? מי שלא נהנה לא מברך. יש לך נעשה, למה? אתה לא נהנה, אם אתה רגע, סתם ככה, מי שצריך לדעת, מי שלא נהנה מהקרפס, שיאכל בטטה, שיאכל בטוח אדמה. לא חייב קרפס. לא חייב קרפס, תאכל גזר. לא משנה, אבל... הקר פה הבירה בירה, בורא פרי האדמה. יופי, אבל... אז לא משנה לי עכשיו, הקרפס או גזר או תפוח אדמה. כן, אבל... לא משנה, הקר פה בורא פרי האדמה, בירכת, אכלת שיעור, אל תברך. גם כשאני אוכל, אני אוכל כאילו, המטרה שלי לא לכמות. אני אוכל כאילו, שכמות הכמות זה בשביל אחת השיעור מוסר, אתה חייב לברכה האחרונה. פה בגלל שאתה אוכל בשביל המצווה, אז פחות מתייחסים לכמות. לא, אז קשה. מה זה חשוב לעניין הברכה האחרונה? אם אכלת שיעור כזית... למה קבעו כזית? זה שיעור חשוב, נכון? כן. יופי, עכשיו באתי, אכלתי את הקרפס. עכשיו אני אכלתי, כלומר, סתם ככה, אני לא אוכל קרפס, אבל בשביל המצווה, בשביל המצווה. למה אנחנו בשביל המצווה, אני פחד לא אוכל קרפס. אני רגיל, אתה לא אוכל קרפס. לא, אני לא אוהב. אה?
לא משנה, עכשיו לא זה על זה. זה רק חתיכה ככה, כאילו, ולא, כאילו, המטרה שלי לא הייתה לאכול כאילו לשבוע או משהו, להגיע לשיעור. משהו חשוב. אחד כאילו את השיעור, מה זה משנה? שאדם שאוכל פה כשיעור, הוא צריך לברך. יכול לאכול במה שהוא אדמה. אז למה פה? אתה לא מברך. מה זה קשור שאתה אוכלים? אתה אוכל רק בשביל מצווה. אכלת בשביל זה, אני שומע, אכלת בשביל מצווה. בגלל שיש לך את החלק, את הסיבה הזאת, וגם כי אתה רוצה כאילו על הכפה שרוע, אז אתה אומר, אני מעדיף שלא תברך, שגם תוציא את הכפה בסוף. תמור. תמור. אז זה צריך להביא, זה צריך להביא, וזה כנראה ההבדל בינינו. אני אז בזמן עברתי את זה בכל דרך, אני אוהב ומסכים את זה. במרוב, הרי את המרוב אנחנו לא אוכלים עם הממוצע. רק אחר כך ממשיכים, אוכלים את זה עם הכורך. אבל כשאתה אוכל, אתה אוכל קודם כל מצה לבד, מרוב לבד, ואחר כך אתה אוכל את הכורך שזה ביחד עם המצה, אז כבר כל מה שאני אוכל עם המצה לא צריך לברך עליו בפני עצמו. אבל יש כאן חלק שאני מברך, שאני אוכל מרור בפני עצמו, לבד. המרור, לא, הוא לא ברור שזה נפטר במוציא לחם מן הארץ שאתה מברך. אנחנו מברכים במוציא לחם מן הארץ ועל אכילת מצה, אוכלים מצה לבד, ואחר כך אני אוכל מרור לבד. מרור זה לא כמו ירק שבא מחמת הסעודה שפשוט שלא צריך לברך עליו. לא, בפרט, לא. בפרט, אני אסיים, לא, אתה לא אוכל אותו בשביל להסביע, אתה לא אוכל אותו בשביל להסביע. לא מדובלן, הוא כאילו בסלט. כדי שיחשב דבר, אני אסיים ואז יהיה מובן יותר. כל הדברים שבאים מחמת הסעודה, שלא צריך לברך עליהם, זה דברים שהם באים כדי להסביע אותי, דברים שהם גוררים את אהבת האכילה. בן אדם בתוך הסעודה. בן אדם שמברך חמוצים לחם מן הארץ, באמצע הסעודה רוצה לאכול מלפפון חמוץ, הוא לא צריך לברך בורא פרי האדמה. אוכל זית, הוא לא צריך לברך בורא פרי העץ. למה? אבל אני לא אוכל עכשיו עם הזית לחם. מה זה משנה? כל מה שאתה אוכל בתוך הסעודה זה נחשב שבא להשביע אותך, זה בא לגרור את אהבת האכילה, אז לא צריך לברך על זה. המרור זה לא מוכרח. מה קרה המרור מלפון? אני אסביר. המרור זה לא מוכרח שאני אוכל אותו בשביל לגרור את אהבת האכילה. בן אדם שאוהב את החסה, אז הוא יגיד לך, כן, אני אוהב. ומי שלא אוכל חסה ואוכל את אחרי, אז הוא גם כן תגיד שזה בא לגרור את אהבת האכילה? זה מה קרה לנו? אלא מה? יש לנו כאן בעיה, לברך או לא לברך? אני מסופק, אני לא יודע. סבב ברכות להקל. אבל תקנו לנו לברך על הכרפס בורא פרי האדמה, כדי שתפתור את המרור. עכשיו, אם אני אברך בורא נפשות רבות, יש לי ספק, לברך בורא נפשות או לא לברך, מחלוקת. יש אומרים שברכת המזון תפתור את מה שאכלת לפני הסעודה, יש אומרים שלא. אבל אם אני אברך בורא נפשות, אז אני מכניס את עצמי עוד פעם לספק, אם לברך על המרור עוד בורא פרי האדמה, אז אתה יודע מה, מספק שם, אל תברך וכלום. שם. צורך בברכה הזאת יש לך עוד. כן, אני צריך אותה. במים, פשוט יותר שלא צריך לברך עליהם בתוך הסעודה מאשר מרור. כי מים הם באים לגרור את אהבת האכילה, באים לשרות את האכילה שבמעב. אז כמו שאמרתם, מרור, בכרפס אני צריך את הברכה של בורא פרי האדמה בשביל לפתור את המרור. במים, גם אם תברך עכשיו בורא נפשות רבות, לא תברך אחרי המציא לחם מן הארץ שהכל יהיה מדברו על המים. לכן במים הבן ישחק פוסק לפי סברת האריזל שצריך לברך. אבל עוד פעם, להלכה למעשה, דעת מרן הרב עובדיה שלא לברך אם אדם שתה רביעית מים לפני שהוא נטל ידיים, לפני שהוא בירך המוציא, לא יברך. למה אני אומר? שתיתי. מה לגבי אם אתה לא עושה סעודה? אני אסביר. אם אתה לא עושה סעודה מהמציא, אם אתה לא עושה סעודה מהמציא, אז אין בעיה. מה זה יפה? אתה שתהיה אדם מוכן. מה אתה אוכל? אתה עושה דברים שהם שייכים לבורא נפשות? אתה אוכל משהו של בורא נפשות? איך קוראים לו? תגיד לי כן, אלו, בא' ב' לא נפשות. לא, זה לא אותו דבר, כי מעין שלוש לא פותר בורא נפשות.
של השתייה. אוקיי. מי שהתחייב בריא נפשות, והוא אכל גם כן מיני מזונות, צריך לברך נפשות וצריך לברך... אני מברך ברכה אחרונה, אני מברך ברכה ראשונה. הוא בירך לפני שהתחיל לעזור, הוא שתה... אני אדבר עכשיו שתייה, תגיד איך הגעת לברכה ראשונה. שתה שתייה. אז הוא התחייב שם בריא נפשות רבות. אוקיי. עכשיו המשיך לאכול, והוא מתכוון להמשיך לשתות בסעודה. אז לא צריך לברך, פשוט שלא יברך. אתה לא מדבר עכשיו על סעודה של המוציא. לא. אז לא יברך. אנחנו מדברים על סעודה של המוציא. מה הבעיה? למה ש... בסעודה של המוציא... למה שיהיה ספק בסעודה של המוציא? בגלל ש... בגלל שיש מחלוקת ראשונים. זה הריף ובעל המאור בסוף מסכת פסחים. דעת הריף, כשאנחנו בליל הסדר, שותים כוס ראשונה, שותים כוס שנייה, ברוך אתה השם, גאל ישראל, שותים את הכוס בישבה. מברכים על הגפן ועל פרי גפן? לא מברכים על הגפן ועל פרי גפן? לא. לא מברכים. אנחנו לא מברכים על הגפן ועל פרי גפן. לא רוצה לברך על הגפן ועל פרי גפן. התחלפת כאן, שתית רביעית יין, התחלפת ברכה האחרונה, איפה נעלמה הברכה? פותרת השנייה. איך אני פותר? כוס שנייה. אני אדבר עכשיו על הכוס השנייה. השנייה? אמרתי את ההגדה על הכוס השנייה, שתיתי את הכוס בעשבה. הלאה, תברך על זה מהיום שלוש או לא תברך? גם הקידוש בשבת, לא רגיל. לא, זה לא כמו הקידוש. למה? זה צורך? בגלל שקידוש, למה אנחנו לא מברכים רק בקידוש של שבת? כשאתה מברך... בוא נברך על הגפן בשבת. שתית רביעית? שתי רביעית? כן. יופי, מברך על הגפן? כמה זה רביעית? חצי כוס כזאת. 86, 81. חצי מזה. פה צד אחד מתמלא. אתה לבדוק, לא, בערך. אתה טוחן דבר כזה. אתה טוחן דבר כזה. לא נגמר, אני לא אומר לך, ולא נגמר. זה השם שכתוב בשולחן ערוך. כן, אבל... פה נופר, כן. אבל איך להסתכל בכוס. חצי כוס אתה שותה. מה גודל הכוס, אבל? רגע, חצי כוס אתה שותה? משתדל. זה רביעית. זה רביעית. 80 ו-81 CC. זה רוב רביעית, חצי כוס כזאת. לא תירוש. למה לא? קידוש, לא... אז שותים רוב רביעית, שותים את הרביעית. בן אדם ששותה רביעית יין, רביעית מים, צריך לברך ברכה אחרונה. למה בקידוש אנחנו לא מברכים ברכה אחרונה? ברכת המזון מפותרת. כי תכננת שהוא יפתור לך את כל הזמן. כי ברכת המזון תפתור, ברכת המזון זה מהמוציא ואילך. אבל כאן אתה זה אני מברך לפני המוציא. וזה הכנה למזון. איך זה הכנה למזון? תסביר. אם אני לא אעשה קידוש, אני לא יכול לראות. כיוון שאין קידוש שלה במקום סעודה, ובשביל סעודה אני צריך לעשות קידוש, אסור לי לאכול בלי קידוש. אז הקידוש הוא צורך הסעודה. ברכת המזון פותרת כל מה שהוא צורך לסעודה. שאלה אחרת. רגע, לפני שאלות, אני עונה תשובה, אחר כך שאלות. קודם, הקידוש אמנם הוא קודם הסעודה, אבל זה צורך הסעודה. ברכת המזון פותרת כל מה שצורך הסעודה. אז את היין של הקידוש אני מבין למה לא לברך על ברכת מעין שלוש. מה עם היין של הכוס השנייה בהגדה של פסח? אמרנו על זה את ההגדה. כוס הראשונה, עשינו עליה קידוש, אתה אומר אין קידוש אלא במקום סעודה, אל תברך עליה מעין שלוש. אתה לא יכול. על הכוס שנייה. אתה לא יכול לתברך עליה שנייה היום בראשונה. למה לא? מרגע שנפטרת מהראשונה? לא, נפטרת. אוקיי, אני שם, אני שם, שתיתי, עשיתי קידוש, שתיתי עוד עשיתי המוציא, שתיתי עוד כוסית, אני לא אברך עליה. למה לא? אם אני בהתחלה נפטרתי, אז הפטור נשאר לי. כמו שבן אמור, אני עכשיו בארוחה אחת, לא. בכוס הראשונה ששתיתי יין, אני לא בא ברכה האחרונה מי אמר שבכוס השנייה לא תברך ברכה האחרונה? בגלל שזה כאילו, בשיש לי כאילו מה שקראת פטור. מה, אשראי קיבלת? כן. מה כן? מה כן? מה כן? איפה זה כתוב? מה כן? כן. למה? כן, למה? אז תן תירוץ. אני אגלמדתי לתירוץ. למה? אני אגלמדתי לתירוץ. בן אדם שהראשונה בירך, נכון? אני אומר, כאילו, שנייה שאתם בלי, לא ראשונה ולא אחרונה. למה?
כי היא פותרת את המים שבתוך המזון. לא, יש פתח ראשונה. השאלה פותחת המים. הראשונה פותחת. מה? הראשונה פותחת. אז אתה ממשיך. נו, אבל אתה רוצה להסביר את הכוס השנייה. לא. אז אני שואל שאלה אחרת, לא לסדר. אדם חוזר מהעבודה, פותח יין, בוא פרגש משתה רביעית. לא. אחר כך אשתו אומרת, יאללה, אוכל מוכן, אתה יודע, אני מוציא לחמיך. לא. רגע, רגע. אחרונה צבא. אין, אני שואל את השאלה. הוא ממש מכה אחרונה או לא? הוא ממשיך לשתות יין בתוך הסעודה? ברור שכן. אז לא יברך. ואם הוא לא ממשיך? אבל לפתור את המים שבתוך הסעודה. מה זה קשור במים? אמרנו, שיקח זאת מים לפני, ויפתור. אז תשמע, כבר הגיע הזמן. הגיע הקריאת שמה של הערבית. אז באמת בזה נחלקו הריף ובעל המאור. מחלוקת ראשונים. לדעת הריף, שתית יין לפני הסעודה, תברך על הגפן ועל פרי הגפן. ככה דעת הריף. גם לפני ארוחת שבת בבוקר? לא, לא על קידוש רגיל, אני מדבר על הכוס השנייה של ליל פסח, של ליל הסדר. זה לא כוס של הקידוש. זה לדעת הריף. למה? הוא אומר, ברכת המזון שאתה תברך, היא לא פותרת את היין שלפני הסעודה. בעל המאור, רבי מזרחי... בליל שבת אותו בעיה. למה בליל שבת אותו בעיה? לפני הסעודה אתה עושה קידוש, שותה יין. אז ענינו על זה מקודם, אמרנו. יין של הקידוש הוא נחשב כצורכי הסעודה. אם אתה לא אוכל מיד, אז אתה חייב לברך. נכון. מי שלא אוכל מיד אז אסור לו לעשות קידוש, אלא אם כן הוא אוכל מיני מזונות. עכשיו אתה יכול לצאת לידי קידוש אם אתה עושה ברכה אחרונה. אם אתה שותה רביעית יין, זה נחשב. נכון. עכשיו גם כאילו יצאת לידי... נכון, סעודה. כן, בסדר. בסדר. אז תברך על זה, אני אמרתי... בבית הכנסת, סליחה, זה קידוש. אנחנו לא אוכלים, אוכלים עוד שעתיים, מה הבעיה? אז מה אתה עושה? עושה קידוש? בטח, בטח. עושה קידוש, תביא, אבל זה לא... 27 גרם מיני מזונות וזהו, תוכל 3-4 גרם. אה, זה כן. אחרי זה, לא, חשבתי לנו לעשות קידוש עוד פעם או לא לזה? לא. מה עוד פעם? לא צריך. אלא כי אתה רוצה לציין לך. אתה רוצה סתם לברך בשביל לפתור את המשכין שבית הסעודה, תגיד, בורא פרי הגפן, אין לי סוג להגיד. נהג תגיד מזמור לדוד השם רעי והמסר. זהו, אתה אומר את זה. מזמור לפני הסעודה, מזמור עם 57 תיבות, כן, יהיה נזן. יהיה לך מזונות. אין בעיה. איך זה נחשב כזה, מקום סעודה? 27 גרם נחשב כסעודה? כן. כן, זה קלעי, מקום סעודה, כזאי. בכל אופן, רק בשביל לגמור את התשובה הזאת, אז זה מחלוקת ראשונים. ברכת המזון, האם היא פותרת גם את היין שאני שותה לפני הסעודה, לפני המוציא לחם מן הארץ? האם ברכת המזון תפתור ירקות שאכלתי לפני המוציא לחם מן הארץ, או לא? מחלוקת. מה עושים כשיש מחלוקת? אתם יודעים. סבל. סבל, בואו רק להק... ופותר. למה? מה הדעה של... אמרת הערית, אמרת... בעל המאור. למה בעל המאור פותר? בעל המאור אומר, ברכת המזון, אם ברכת המזון, אם יש לך מעין שלוש, יאי, אתה מברך עליו מעין שלוש. מעין שלוש זה מעין שלוש ברכות. נכון. כאן בברכת המזון אני מברך לא מעין שלוש, את השלוש הברכות אני מברך. אז אני אומר, לפי בעל המאור, גם עכשיו, לפני, אני אשר סתם היום, כשאנחנו עושים פה ארוחה, לפני ארוחה אני שותה יין, הוא עושה המוציא, אז אני גם כאן לא מברך על היין. לא מברך על היין. לפי בעל האמת. לפי בעל המאור? בעל המאור. לא מברכי, ככה הלכה. אחת עם לפון. לא, לא בהלכה. רגע, בהלכה, הלכה לפי? הלכה למעשה. אני עושה את מרן הרב עובדיה. שתיתי יין. אדם ששתה יין לפני המוציא לחם מן הארץ. כן. לא בשבת. לא בשבת. כן. לא בברך. לא בברך? לא. הברכת המזון תפתור את היין הזה. אחד עם המלפון. אדם שאכל מלפפון לפני הסעודה. למה שיפתור? ברכת המזון תפתור את המלפפון. זה לא מעין שלוש. זה נפשות. אבל זה לא מעין שלוש. לא משנה, אבל הירקות הם באים בתוך הסעודה וגרו את אהבת האכילה. הוא אכל לפני. אפילו לא אכל מלפפון. אפילו אכל ענבים. תפוחים, רימונים, תפוחים, טוב. אבל כל הדברים האלו, התוספות והרשב"א במסכת פסחים אומרים שזה נקרא דברים שהם גוררים את אהבת האכילה. וזה כל זה שזה סמוך לסעודה. שזה סמוך. לא רגיל חצי שעה, שעה. כל זה כשזה סמוך לסעודה. אבל אם הוא אוכל את זה אחרי הרבה זמן,
כאילו אם יאכל את הסעודה של אחריו בזמן, אז מיד לברך, מיד אחריו, כשמסיים את התפוחים, את הבוטנים המושקלים, כשהוא מסיים, מיד יברך את הברכה האחרונה, ואחר כך הפריד בין הדבקים. ודאי, דבורה אומרת שמי שרוצה להיות חסיד, שיזהר במי לילד הברכות. יש כמה דעות שם. אחד מהדברים, להיזהר בברכות. יש כל כך הרבה דברים בברכות, צריך להיזהר. לגבי השתייה אמרת, אדם ששותה רביעית, צריך לברך ברכה אחרונה, ויאנו דעתו להמשיך לשתות, על דעת אותו ברכה. כן. ראשונה. כן, ככה הרב עובדיה כותב מפורש, בחזון עובדיה. אותו דבר לגבי פירות, אדם סתם יושב לעבוד פירות. גם לברך ברכה אחרונה. לא, בשביל מה אני מברך ברכה אחרונה? במה? אחר כך יעבור הזמן. יעבור הזמן בתוך כמה דקות. בפרי, לא מבין, מה הבעיה? שבין 2 דקות. לא יעבור. למה שיעבור? אלא אם כן, הוא חושש שהוא ישכח. הוא, יש לו מחלת השכחה, השם ישמעו. הוא מפחד שהוא ישכח לברך. אחר לפרסק. טוב, ודאי. יברך בורא נפשות רבות. והוא יכוון בפירוש, כשהוא מברך את הבורא נפשות, אני עדיין רוצה להמשיך לאכול את ה... יגבל לי עוד פעם מעוף הפרסק, אני אוכל. אז בסדר? כשתאכל עוד פעם הפרסק, לא תצטרך לברך בורא פרי הארץ. מה שאמרנו, כל זה בגלל שהוא כיוון בברכה הראשונה על כל מה שיש לו. שהוא כיוון על כל מה שיש לו. כתוב על דוד המלך שכשהוא, כשהייתה מגיפה, היו מתים 100 בחורים בכל יום. אז הוא הקים ועדת חקירה של משרד הבריאות. הוא לא עשה את זה. עמד ותיקן 100 ברכות בכל יום. וב-100 ברכות האלו פסקה המגפה. היו מתים 100 בחורים בכל יום. הערך אמר זה השם ישמור, 100 הלוויות כל יום, כולם בחורים צעירים. דוד המלך השיג ברוח הקודש, והוא ידע מה גורם שיש מגפה בעולם, שאנשים לא מברכים. או כשמברכים, בולעים מילים. תם מלך העולם, לא אמר לא שם ולא מלכות, לא עונים אחריו בנה. לא קטנה היא מלך העולם. למה זה לא קרה? איך קצצת את הברכה? לא אמרת בכלל שם עבדות. נו. למה זה לא קרה לפניו? למה לא קרה לפני מי? יכול להיות שהיה לפניו, אבל אף אחד לא תיקן תקנות. אבל אצל דוד המלך אומרים שהייתה מגפה, והוא ידע את התרופה וידע מה לעשות. זה החוכמה. דוד המלך אמר לגילה, ברוח הקודש. בן אדם מברך ביומי הברכה. מה? בן אדם ביום מברך מי הברכה. כן, אדם רגיל, ביום רגיל, יכול לברך בעולם, ואתה יכול להשיג. כן, בקדוש, מה זה? שאתם יודעים שיש... מתפילת הערבית של אתמול, מהיום, מעכשיו. ברור, לא יודע מה. איך זה? 53 תפילות. 57. בוא נעשה... אין לו בדרך. אני, ממזרח שמש... עד נבו. כמה זה גבעת ריאה? מזרח? אתם יודעים חשבון מהר. 47, ועוד 200, ועוד 255. כמה זה גבעת ריאה מערב? מ' ועין, 70 ו-40. 312 פחות, 250. וחמש. כמה זה? 57. 57. נכון? לא 57, אבל 47. כי למה זה 200, למה זה 312? למה יש לך טובה? זה ברור. מזרח, גימטריה, 255. מערב, 312. ההפרש ביניהם, 57. ממזרח שמש. ממזרח שמש, של תפילת שחרית, שזה במזרח, עד מבוא, עד המערב, אז אני מתפלל שלוש תפילות ביום, 3 × 19, 57. זה אבי נשחי אומר, ממזרח שמש, עד מבוא, איך? מהמזרח. אבל שתי תפילות. לא. ממזרח שמש. שחרית, מנחה, ערבית. עד מבואו. עד ערבית. מה זה מבואו? לא כולל. עד ועד בכלל. לא כולל. השקיעה זה כזה כבר, התפללת ערבית משקיעה. למה הם כולל? כבוד הרב. כבוד הרב. תמיד אוהב לשאול שאלה. כבוד הרב. לא יעזור. כבוד הרב. כבוד הרב. טריפוליטאי, אני חושב. אז הנה יש לנו כבר.
57 תפילות, 57 תפילות. אז רגע, מי הבוקר עד הערבית? או של הספירה? לא, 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 בטח לזה מערב עד הערב. רגע, מהספירה, מהבוקר או מהערבית? הספירה? ספירה, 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 ברכת המזון, יש לך עם נתינת ידיים והמוציא לכם מן הארץ. קריאת שירותים. ועוד כמה פעמים אשר יצא. וכל ה... קריאת שירותים. וברכות של קריאת שמע. שתיים לפניה, ואחת לאחריה. זה שלוש. כל ה... זה המערכת שאמר. נו, תעשו ספירה. כל ה... תפוח, ענב. עוד תשע. ושתיים של... ברכה האחרונה על כל ה... בקריאת שמע של ערבית, שתיים, שתיים. עוד חמש. מה עוד חמש? עוד חמש יצא, כאילו. נו, ועוד יש לך כמה באיזה תפוח פה, בורא נפשות פה, אשר יצא, חיסית. ביום רגיל אדם מכסה. בשבת, אדם צריך להשלים, במיני בסמים, בפיסטוקים. זה... לא מקפידים על ברכה שאינו צריכה בשבת. בשבת תברך. כמה שזה, תברך. גם בשבת הוא אוכל יותר, עוד ברכת המזון, פעמיים. עדיין, פחות משהו. כן, אבל כנגד זה, יש לו רק שבע ברכות. שבע ברכות כפול שעה, יש בכלל את מוסף. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי יוחנן בן זכאי אומר...